עכשיו, איך בן אדם יכול מכל דבר להפוך להיות יותר חכם? איך אתה יכול במשך היום לפתח את החשיבה שלך בכל פעולה ופעולה שאתה עושה? מה שאתה צריך לעשות, כל פעולה שאתה עושה, יש לה מטרה. כשאתה עושה פעולה, יש לך כמה מטרות. אתה רוצה לאכול, רוצה לדבר, רוצה לדבר, יש לך מטרות. עכשיו, כל מטרה שיש לך, אתה עושה פעולות להשיג את המטרה. נכון? עכשיו, אם נגיד היית מתכנת רובוט, להשיג את המטרה, אתה עכשיו היית צריך להגיד לו לעשות פעולות מסוימות כדי להשיג את המטרה, נכון? נגיד שעכשיו אתה מנקה את הבית. עכשיו, אתה עושה פעולות מסוימות. עכשיו בוא נגיד שאני מביא לך רובוט, אומר לך תקשיב, אתה צריך להגדיר לרובוט מה לעשות בשביל לנקות את הבית. אז מה אתה תעשה? אתה תיקח את מה שאתה עושה ותיתן לרובוט לעשות. עד כאן זה נכון? יפה. עכשיו, מה שאנחנו צריכים לעשות זה כזה דבר. אתה, מי הרובוט פה? אתה. כי אתה בעצם עושה את הפעולות עד שהבית יהיה נקי. אבל אם אתה רוצה להפוך את עצמך להיות יותר חכם, מה שאתה צריך לעשות זה לבנות את הרובוט הכי חכם. מה זה אומר לבנות את הרובוט הכי חכם? זה אומר לשאול את עצמך האם רצף הפעולות הזה מחויב. זאת אומרת, נגיד שאתה בונה רובוט ואתה מתכנת אותו לעשות פעולות מסוימות, ואז אני אומר לך, אוקיי, בוא תשפר את הרובוט, תראה אם אפשר נגיד לחסוך 50% מהפעולות. בוא תראה אם נגיד אפשר לעשות רצף פעולות יותר יעיל, יותר מהיר, שדורש פחות משאבים. עכשיו, ואז אתה צריך להתחיל לבדוק, רגע, הפעולה הזאת מחויבת או אפשרית? הפעולה הזאת מחויבת או אפשרית? הפעולה הזאת מחויבת או אפשרית? אני חייב לעשות אותה, לא חייב לעשות אותה. מה הדרך הקצרה ביותר? אם אני עושה 3 פעולות, זה מחויב, אולי אני יכול לעשות את זה ב2. אם אני נוסע מפה, אולי אני יכול לנסוע מצד שני, זה יותר יעיל. מה הדרך המהירה ביותר להשיג את המטרה שלי? במילים אחרות, כל בן אדם יכול כל פעולה להפוך, לגרום לעצמו לפתח את החשיבה, באמצעות זה שהוא עושה פעולות ושואל את עצמו האם רצף הפעולות הזה הוא האידיאלי להשגת המטרה שלי. נגיד לדוגמה, נגיד הולך למכור משהו, יש לך תהליך, איך אני מוכר. עכשיו אתה שואל את עצמך, אוקיי, אם הייתי מתכנת רובוט שיעשה את זה, האם זה מה הייתי אומר לו בדיוק לעשות, או שהייתי אומר לו אל תגיד את זה, תגיד את זה, תגיד יותר משפט, תגיד פחות משפט, כאילו כל הזמן לשים לב האם אני באידיאל, האם אני עושה את הפעולות האידיאליות לצורך השגת המטרה. זה הרעיון. וככה כל תהליך בעולם הופך להיות תהליך של למידה. עכשיו שימו לב, מה מהות התהליך? מהות התהליך היא לשאול מחויב ואפשרי. כל התהליך זה לשאול מה האמת. האם המשימה הזאת מחויבת לצורך השגת המטרה? זה הכל. צריך לדעת את התשובה. עכשיו בעצם זה שאתה שואל את עצמך, האם זה מחויב לצורך השגת המטרה, אתה הופך להיות יותר חכם. אתה מסוגל ללמוד דבר. לא, לא, לא. כשאתה עושה פעולות, אני אשאל את עצמך, רגע, למה אני עושה את זה? כי ככה וככה. אוקיי. האם אני יכול לעשות את זה בדרך יותר יעילה? האם אני יכול לעשות את זה בדרך יותר קצרה, יותר יעילה? אם אתה תעשה את זה, 100% שאתה נהיה יותר חכם. 100%. בכל פעולה שאתה עושה, בכל תהליך, גם אם אתה צובע את הבית, אתה יכול לפתח את השכל עכשיו. אשאל את עצמך, מה המטרה שלשמה אני צובע את הבית? כי אני רוצה שהבית יהיה צבוע. מה זה אומר צבוע? תגדיר בדיוק מה זה צבוע. ועכשיו תשאל את עצמך, האם אני צובע את הבית בצורה אופטימלית? אולי יש דרך לעשות את זה יותר מהר, פחות כאבי שרירים, יותר מהר בזמן, לא יודע, אתה בטוח שזה הדרך האופטימלית? זאת אומרת, אם היינו מתכנתים רובוט, היינו בונים אותו שיעשה בדיוק את רצף הפעולות שלך, או שהיינו עושים סדר אחר, משהו אחר, צורה אחרת, מהירות אחרת, אתה מחזיק את המברשת בעוצמה אחרת, משהו שונה, כחוט השערה. ההתייעלות הזאת, השיפור, זה מה שמפתח לך את השכל, וככה אתה יכול בכל דבר להשתפר. עכשיו, בוא נגיד שבן אדם אומר, כן, אני בטוח שאם הייתי בונה רובוט, זה רצף פעולות שהייתי נותן. איך אנחנו מתקדמים? אתה אומר לעצמך, אוקיי, מה המטרה שלי? לצבוע את הבית. האם רצף הפעולות הזה מחויב לצורך לצבוע את הבית? כן. אוקיי. עכשיו תשאל את עצמך, מה המטרה שלשמה אני רוצה לצבוע את הבית? אז תשאל את עצמך, האם זה שאתה צובע את הבית, זה הדרך הכי טובה כדי להשיג את המטרה שלשמה אתה רוצה לצבוע את הבית. אם התשובה היא כן, אז אוקיי, אז מה המטרה שהייתה לך? עכשיו, מה המטרה שלה? עכשיו תשאל את עצמך, מה אם הדרך שאני עושה אידיאלית להשגת המטרה הפנימית יותר? זאת אומרת, כל מטרה, יש לה מטרה עוד יותר פנימית. ותשאל את עצמך, האם הדרך שאני עושה, היא הדרך האידיאלית לצורך השגת המטרה. עכשיו, מי שעושה את זה מספיק פעמים, הוא יגיע למצב שהוא יכול להשיג את כל המטרות שלו בלי להתאמץ בכלל. ואז זה אומר שכל פעולה שהוא יעשה, הוא יעשה אותה בשביל הפעולה עצמה. שזה עוד יותר מתוחכם, שיש פה כמה פרספקטיבות, אז שאתה כל פעולה שאתה תעשה אותה, אתה תעשה אותה גם בשביל המטרה הסופית, וגם בשביל לעשות אותה. זאת אומרת שעשיית הפעולה היא המטרה לכשעצמה.
אבל כדי להגיד שזה כמו אלוהים, שכל דבר שהוא עושה, הוא גם עושה אותו למען מטרה אחרת וגם למען הדבר עצמו, אבל הדרך בכל מקרה להגיע לכל התהליך הזה, זה מתחיל ב... קודם כל, האם הדרך שאני עושה יהיה אידיאלית? כל הזמן, האם זאת הדרך היעילה ביותר? לא הבנתי פה משהו. מה לא הבנת? גם של הפעולה וגם של המטרה הסופית. זה לא הבנתי את הקטע. כל דבר שאתה עושה אותו, אתה אף פעם לא עושה אותו כדי לעשות אותו, אתה תמיד עושה אותו בשביל משהו אחר. Okay. אתה אף פעם לא שלם לך, תמיד עושה משהו בשביל, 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 זה תמיד בשביל משהו. Okay. עד אשר? עד אשר, הכל יהיה מושלם בעיניך, ואז עדיין יהיה לך איזה משחק שאתה עושה דברים בשביל, אבל זה לא באמת בשביל, זה בשביל לעשות את זה, לא בשביל זה. אבל זה כבר שכל עוד יותר גדול, זה עוד שכלים. ברמה הבסיסית, כל פעולה שאתה עושה, אם הייתי מתכנת רובוט, זה בדיוק הפעולות שהייתי נותן לה לעשות, הייתי עושה משהו קצת שונה, זאת השאלה. יכול להיות שמסוף תגיע רגע... זאת אומרת, מה שאמור לקרות, שכשתמצא את המטרה הסופית, אז נשאל אותך, אז אתה תראה שלא צריך לעשות כלום בכלל גם, תגיד, אם הייתי מתכנת רובוט בשביל להשיג את המטרה הסופית, הייתי אומר לו, אל תעשה כלום, כי הכל כבר נמצא. אבל אתה תתחיל בבוא נראה מה המטרה ומה הכי קצר, מה המטרה ומה הכי קצר, מה המטרה ומה הכי קצר. כשאתה כל הזמן שואל את עצמך איך להתייעל, איך להתייעל, איך לעשות דברים יותר יעיל, יותר קצר, יותר קצר, יותר יעיל. אז לאט לאט, כל מטרה, אתה מתחיל לשאול מה המטרה של המטרה, וכל הזמן אתה מנסה לקצר, עד שאתה מגיע לסינכרון, שאתה מצליח בדרך הקצרה ביותר להשיג את המטרה הגדולה ביותר, ואז בינגו אתה נהיה מאושר.